שלום, שמי דוקטור הילה חרמון. אני רופאה מומחית בכירה במחלקה הכירורגית ובמרפאה הבריאטרית, במרכז הרפואי על שם שיבא בתל השומר. אני מומחית בכירורגיה כללית, עם התמחות בניתוחי שד ובניתוחים בריאטריים, שהם ניתוחים לטיפול בהשמנת יתר. כרופאה, אני מאמינה בחיבור האנושי למטופל, אשר מאפשר לזהות היבטים פסיכולוגיים שהם חלק משמעותי בתהליך הטיפול וההחלמה שלו. אני נהנית לשוחח עם המטופלים בגובה העיניים ולדאוג שיגיעו לניתוח מוכנים ככל האפשר, גם אם בתחילה הם לא מבינים את ההיגיון מאחורי עוד בדיקות ועוד הכנות. אני מתעקשת על מעקב ממושך לאחר הניתוח, כדי לתת את האפשרות למצות את כל מה שיש למרפאה הבריאטרית להציע, ולאפשר התמדה ושמירה על הישגים לאורך שנים. אני אוהבת את המגע האנושי והתמיכה שרופאה יכולה לתת, תוך כדי מענה מקצועי שמקיף את כל הבירור והטיפול. רק בשיבא ולראשונה ברפואה הציבורית בישראל, בחירת רופא מנתח. מהיום זכותכם לבחור מנתח אחראי מתוך נבחרת הרופאים המובילים של שיבא ללא תשלום. זכות הבחירה עוברת אליכם.